שלום, שמי מורין, נהדר. אני זמרת פייטנית, יוצרת וחוקרת של המוסיקה של יהדות איראן. אז הייתה למעשה קופסה בבית, שבה אמא שלי שמה בפנים את כל הקסטות שכן הצליחו לעלות איתה לארץ. אתה יודע, הקליטו מהרדיו ואז נכנס משהו אחר ומחק את החלק הקודם. זה מין מישמש כזה לפעמים. ואני מוצאת את עצמי בגיל 12, מתחילה איזשהו טקס פרטי עם עצמי, ומקשיבה לאיזשהו משהו נורא נורא ספציפי שמרגש אותי וגורם לי לבכות. והייתי מסתירה לוקחת את השמיכה ומסתירה את עצמי בשמיכה, כדי שאמא שלי לא תיבהל, כי אני ידעתי שאני עוברת פה איזושהי חוויה. قنچه بیارید لاله بکارید خنده برارید میره به هجل شاد آمد لا لا لای لا لا نای نا نا نای نای لا لا لای لا لا لای لا لا لای لای لا لا لای لا لا لای لا لا لای لای لا لا لای لا لا لای لا لا لای لای بله برونه گل میتکونه دست به دست دونه به دونه شاد آمد لا لا لای لا لا نای نا نا نای نای لا لا لای لا لا لای لا لا لای لای מוסיקה שהיא שואבת קודם כל מהמקור הפנימי האישי שלי, שזה מקור מאוד אקלקטי מהבית, דברים ששמעתי בתור תינוקת וילדה, שזה אומר המוסיקה הפרסית הקלאסית, לצד החינוך שקיבלתי הפורמלי מאוד של מוזיקה אירופית קלאסית. אני מבינה שיש דבר כזה שנקרא מוזיקה יהודית פרסית ולאו דווקא המוזיקה הרחבה שאני שמעתי בקסטות האלה או במרחב הזה. ואני מחליטה לעשות מחקר עצמאי, מחוץ לאוניברסיטה, אני יוצאת מכותלי האוניברסיטה, מפסיקה בעצם להיות סטודנטית, ואני אומרת, אוקיי, מעכשיו זה מחקר חי, זה דוקטורט חי, קראתי לזה, פשוט אני אחיה בתוך הדבר הזה, זה לא עכשיו 5 שנים לצמצם את עצמי ללימודים. והמטרה הייתה להנגיש, זאת אומרת, יש פה חומרים יפים, אני זמרת, אז בוא נופיע איתם. ומפה מתחיל מסע. והמסע הזה הוא בעצם כולל חיפוש שלי בארכיונים, כל מיני מקומות, והבנה שאין כמעט חומרים רציניים מוקלטים, שאפשר לעשות מהם בכלל מחקר. אני נולדתי באספהאן, עלינו ישר לירושלים, להורים של אמא שלי, סבא וסבתא. הם באמת נשארו הדבר הכי אותנטי שאני יכולה להגיע אליו. הם באמת נשארו 100% בהוויה שלהם, איראנים. אתה יודע, זה כולל את הריחות, את הבישול, את התפיסה של בן אדם לחברו, כל הטקסים האלה של האירוח, זה המון טקסים נורא אנגליים כאלה כמעט. אז זה המקום שמבחינתי הוא מקום של געגוע חזק. את רוצה שנשיר ביחד שלך גואל? ומי? עכשיו. לא, אני לא יודעת. אני יושבת פה. השירה היא בסגנון של סבתא שלי, זה שירה שהיא יותר מיועדת לעצמך, לנחם את עצמך. והיא דווקא דוגמה מעולה בזה שאתה יכול לשיר לעצמך, וזה בסדר, וזה הדבר. אתה לא בהכרח צריך
להחצין את זה למישהו אחר או לתת את זה למישהו אחר, כי זה סוג של נתינה בעיניה גם לפחות. תגידי אם אני שרה נכון. הרחתן עלם גרדי בישראל. בשוד חושנות. בשוד חושנות. וגם חושדל. וגם חושגל? חושדל. חושדל. בשוד חושנות וגם חושדל. چشم انتظارم لدیدار شهر مقدس تبریا. מהמם, זה לא שמעתי אף פעם, זה חדש. הרחתן قومموشه که ما این قوم اسرائیل. שלח גואל, נו. שלח גואל. את ראית את מורין בהופעה פעם? מופיעה? אם את ראית אותי פעם בהופעה. כן, הרבה פעמים, בטח. מה חשב? בסדר, תודה לאל. מה אני אגיד לך? רגע. כורדנאית בומני. הנה שיר המעלית. ושהגעת לישראל, איך היה בהתחלה? רציתי לחזור. לא הייתי טוב. אם הייתי לחזור, אבל הבנות אומרים, תחזרי את, אנחנו הולכים לקיבוץ. כשהגיעו לכאן האנשים האותנטיים, שהם באמת ממקור ראשון יכלו להעביר לך את הידע הזה, או את התפיל הזה, נתנו להם להרגיש לא שייכים, זרים, ולהתבייש בעצם במי שהם. והבושה הזו עברה לדור השני, וכו' וכו'. ומתוך מקום שאתה לא מנחיל את התרבות כמו שצריך, אז אתה יוצר בעצם שבר. בגיל 10 למעשה אני נרשמת למקהלת אנקור של הקונסרבטוריון בירושלים, ואני אפילו לא יודעת למה אני נכנסת, הייתי בטוחה שזו מקהלה כמו בבית ספר. ואז מסתבר שנכנסתי למקהלה שעובדת 5 ימים בשבוע, 3-4 שעות בכל פעם, והרפרטואר הוא קלאסי מערבי. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. כמה שנים? כמה שנים. מיליון. תראו, זאת מורין נהדר. זמרת שעיסוקה היום מוזיקה פרסית. ואנחנו גאים בזה במיוחד, כי לא כולן צריכות להיות זמרות קלאסיות ולשיר בהן לא יודעת איפה. אז כבוד, ממש כבוד. אוקיי, אני רוצה ללמד אתכם שיר עם בפרסית, והוא בעצם מדבר על קציר, גולגנדום קוראים לו, פרח החיטה הנץ. גולגנדום יער, גולגנדום יער. אתן עונות גולגנדום יער. אז גולגנדום שקפתה. אבל אני זוכרת שזה הפנת אותי על השנייה הראשונה, זאת אומרת זה היה לשמוע מלאכים שרים, והחזרה הראשונה שבעצם ישבתי ושמעתי, זה ידעתי ששם אני צריכה להישאר. גולגנדום שקפתה, גולגנדום יער, גולגנדום שקפתה, גולגנדום יער. בסלם על שודס בזוד גרמס, שבבדת על סוהרוס יער. גולגנדום יער, גולגנדום יער, גולגנדום יער, גולגנדום יער, גולגנדום יער. וואו, זה מאוד מרגש. אין מילים. זה ממש מישהי אחרת שהייתי, זה חלק ממני, לא באופן בולט כבר, אבל זה חלק גדול ממני.
היה בדבר הזה הרבה זמן. אני מרגישה שאני סוג של טלאים של קצת ישראליות, קצת איראניות, קצת מזה, קצת אירופה, קצת... זה לא שהייתי הרבה שנים באיראן, בסך הכל עליתי פעוטה, אבל עובדה שהגעגוע נשאר. אז זו הוכחה שזה לא צריך הרבה, זאת אומרת, הדבר הראשון שאתה שומע בתור ילד, זה הדבר שנצרב בך. אם אתה לא תיתן לזה כבוד בהוויה שלך, אתה תהיה קצת בן אדם תלוש, ככה לשיטתי.